חגית, ואני רוצה לפנות אלייך שוב, ליאת. את יכולה להגיד לנו האם הסיפור ששמענו הוא סיפור אופייני? כי יש מאפיינים אופייניים ויש כאלה שממש לא. כן. אני חושבת שיש שני מושגים שחגית דיברה עליהם, דכדוך ודיכאון. וכדאי להבדיל ביניהם. בואי באמת נעשה את דכדוך זה מצב שמתחיל לרוב מספר ימים אחרי הלידה, כמו שחגית תיארה, והוא אמור לחלוף תוך כשבועיים, בניגוד למה שחגית תיארה. הוא מאופיין בתשישות, באי שקט לפעמים, ברגישות גדולה, נטייה לבכי, ירידה ועלייה במצב הרוח, הרגשה שנעלבים בקלות, כל מיני מחשבות של איך אני מתפקדת ואם אני אימא מספיק טובה. אבל עקרונית התפקוד אמור להיות שמור, וזה אמור לחלוף תוך כשבועיים. עכשיו, דיכאון, גם דיכאון יכול להיות בכמה רמות, אבל דיכאון זה כבר מצב יותר קשה. אם הדכדוך זה איזושהי סערה קטנה, אז הדיכאון היא סערה יותר גדולה, יותר מתמשך. דיכאון לא מטופל יכול להימשך כשנה, וכמובן שיש צורך בטיפול או שיחתי, פסיכותרפי או תרופתי. אנחנו מיד נדבר על דרכי הטיפול. חשוב לי שנדבר קצת על הגורמים. הרי זו תעלומה הרבה פעמים, אבל היום כבר מחקרים כן מראים שאפשר לשים את האצבע על כמה גורמים. כן, טוב, הגורמים הכי מוכחים זה מה שנקרא גורמי סיכון. כלומר, אישה שחוותה דיכאון בעבר היא בסיכון לפתח דיכאון אחרי לידה. אישה שמישהו במשפחה שלה סובל מאיזושהי בעיה נפשית, ובעיקר בעיה שקשורה למצב הרוח, דיכאון או משהו בדומה. אישה שחוותה דיכאון בהיריון היא גם בסיכון דיכאון שלא קשור לדיכאון אחרי לידה, אלא דיכאון תוך כדי. כן, אבל דיכאון בהיריון, הרבה פעמים זה נושא שלא מדברים עליו. מדברים כבר יותר על דיכאון אחרי לידה, אבל לא על דיכאון בהיריון, וזה בהחלט קיים. וזה גם מעלה את הסיכון שהדיכאון הזה ימשיך או קצת ידעך וימשיך אחר כך אחרי הלידה. אז זה הגורמים המוכחים. אני רוצה רק לציין עוד כמה גורמים שאני רואה אותם ככה מהניסיון שלי. באמת חגית, את דיברת על הנושא של העייפות והחוסר יכולת לטפל ולהזין את הגוף. אז יכול להיות שתגיע אישה למצב שבו היא לא מזינה את עצמה ולא מטפלת, מערכת העצבים גם ככה רוטטת. האם יכול להיות שמדכדוך היא תעבור לדיכאון? את רואה את התפר הזה? את מעלה פה שתי נקודות חשובות. בהחלט יכול להיות שמדכדוך היא תעבור לדיכאון. אני בכלל חושבת שזה איזשהו ספקטרום שבצד זה רצף. זה רצף בדיוק, שיש דכדוך שהוא כבר ממש על הגבול בין דכדוך ודיכאון, זה לא איזה משהו חד. והיום יודעים שלמה שנקרא גורמים פסיכוסוציאליים, כלומר התמיכה שיש או אין לאישה אחרי הלידה, יש השפעה רבה על איך היא תסתגל והאם יתפתח דכדוך או דיכאון. ובאמת מה שחגית תיארה, נשמע שהיא ניסתה להמשיך לתפקד כאילו הכל כרגיל, לארח ולעשות הכל, ולא הייתה בכלל התייחסות שזאת אישה שעברה לידה, אישה שמטפלת בתינוק, אישה שמניקה, אישה שצריכה עכשיו התאוששות, היא צריכה כוחות, היא צריכה עזרה. כן. אני חושבת שאחד המשפטים שאנחנו שומעים הרבה פעמים מהאימהות, מהדודות, מהסבתות, זה כשהיו לי 3 ילדים על הידיים, רצתי, הלכתי, עשיתי. ואז יש תחושה של חוסר לגיטימציה למצב, לדיכאון הזה. הייתי רוצה שניתן מקום גם לזה, כמו שסיפר לי המטופל, על זה שזה מחלה סודית, שאנחנו אנשים לא מדברות על זה. בואי נדבר קצת על האספקטים המשפחתיים, על ההתמודדות הזו של אישה בדיכאון אחרי לידה בתוך משפחה. התמודדות של אישה בתוך משפחה. טוב, אז זה תלוי איזה סבתות ואיזה אימהות. כמובן. כן. מה שחשוב זה, כמו שהאישה צריכה להיות קשובה לתינוק שלה ולדעת איך ללמוד אותו ואיך, מה הוא צריך, ככה האישה שילדה צריכה אנשים מסביבה שהם יכילו אותה ויראו מה היא צריכה. זאת אומרת שהם יעזרו לה לפי מה שהיא צריכה, לא לפי מה שהם חושבים שצריך. וכל אישה יש לה צרכים אחרים. יש אישה שתרצה שיגיעו אליה הביתה ויביאו לה אוכל וינקו את הבית ושיהיו כל הזמן המון אנשים. יש אישה שרוצה את השקט שלה והיא לא רוצה שיפריעו לה. והיא לא רוצה שיכנסו לה... צורך זה מילת המפתח בעצם. נמצאת איתנו על הקו צילה עם שאלה בדיוק בנושא הזה. צילה, בוקר טוב. בוקר טוב, רונית וליאת. כן, בבקשה. יש לי שאלה בנושא של דיכאון לאחר לידה.
בתי גרה רחוק ממני, היא ילדה לפני שבועיים. בהתחלה עזרתי לה, ונדמה שהיה הכל בסדר. עזבתי אותה להתמודד עם החיים החדשים, ופתאום בעלה התקשר אליי וסיפר לי נתן לי תמונת מצב של ביתי שאיננה מתפקדת ונראית כבויה, ושלא כמו תמיד. אנחנו מאוד מודאגים, והשאלה היא למי פונים, מה עושים, איזו עצה יש לכם לתת לנו. אוקיי, אני רוצה רק, צילה, לשאול אותך עוד שאלה. למה בעלה התכוון לא מתפקדת? כי את יודעת שהיה לי פעם מטופל שאמר אשתי לא מתפקדת, והוא בעצם התכוון לזה שאשתו לא רוצה לקיים איתו יחסי מין, או שהיא לא מנקה את הבית 3 פעמים בשבוע כמו שהיא הייתה נוהגת לעשות קודם. אז למה הוא התכוון? איזה תמונת מצב הוא נתן לך? הוא נתן לי תמונת מצב שקשורה בעניין הרגשי, שהיא... בואי תספרי קצת, מה הוא אמר? שהיא מאוד עצובה, שהיא לא מתעניינת, שהיא מטפלת בילדה ככה בחוסר חשק, כלאחר יד, רק מה שצריך. אני מבינה. וזה מאוד לא מתאים לבת שלי. כן, כן, כן. וצילה, זאת באמת האינדיקציה, איך היא הייתה לפני, תוך כדי ואחרי, ואת מדברת על שינוי, אז אני אבקש מליאת שתעני לצילה. תודה. טוב, זה באמת אחת הבעיות כשמדברים על דיכאון אחרי לידה, שבעצם הדיכאון הזה משפיע לא רק על הבת של צילה שסובלת, אלא גם על הנכדה שלה, גם על התינוקת. וזה אחד הדברים שבאמת מצביעים על החשיבות של העזרה המהירה במצב הזה. וצילה שואלת מה עושים? מה את מייעצת לה לעשות? אפשר לפנות לכמה גורמים. אפשר לנסות לפנות לרופא המשפחה או לרופא הנשים ולבקש הפניה לגורם מקצועי. רצוי שזה יהיה פסיכיאטר שיכול לעשות הבחנה אם מדובר בדכדוך, האם מדובר בדיכאון. צריך להגיע להחלטה איזה טיפול, האם צריך טיפול, ואם צריך איזה טיפול. טיפול שיחתי, טיפול תרופתי, לפעמים טיפול גוף נפש, איזון, שיעצו, התעמלות, דברים גופניים גם עוזרים. כל מיני דברים מסביב שיכולים לעזור. הרבה פעמים נשים בדיכאון אין להם כוחות לכל הדברים האלה. זה תלוי מה חומרת הדיכאון. ברוב בתי החולים יש, בחדר מיון יש גישה לפסיכיאטר אם יש איזשהו מצב, באמת המצב מאוד קשה או מצב חירום וצריך מהר עכשיו היום לפנות, אז אפשר לפנות. ואני צריך לעצור אותך פה, כי אני רוצה גם לתת לחגית הזדמנות להגיב על זה, ואם יש לך טיפ לנשים שצופות בנו בבית, רואות אותך היום, כבר אימא ל3 לידות,